אז ככה. לפני שנגיד את הזוכים, יעלו פה, תה, יו, יומלת, ולופה. וואו, המון. אנחנו רוצים פה לעלות במה, לעלות את הגדולים, ולראות מה זה. יאללה. אז קבלו אותם. את חניכי קורס הדרכה, שכבת את, קבלו את קורס גולן! לא, לא, גולן, זה לא ילך ככה. אין מצב שעושים עוד פעם שקירה. פתחנו קורס ואנחנו מתחילים. מנסים, צוחקים ונהנים. קורס כזה עוד לא ראיתם בחיים. השנה אנחנו קורס ומפציצים. נחצת בתיק, מסכם ואתגר. נהיה שכבה מדהימה, מלאה באהבה. גם בעוד כמה שנים, נהיה ביחד לא נפרדים. אולי אנחנו לא ממושמעים, אבל בכל זאת תותחים. קורסניק מגולן. כפיים. מפציצים. והפסטי. זה קורס גולן. בשבט לב. תודה רבה לקורס גולן! אז אחרי שינוי תדמית קטן שעברנו, הגיע הזמן למדריכים שלכם! אנחנו רוצים להגיד שכבת יום, מהשכבת, שכבת אפי! פיק! כפיים שערות! שומעים? כן?
שומעים? אוקיי. יש לנו כמה דברים להגיד שנייה לפני שאנחנו מתחילים. ככה. אנחנו בהתנהגותנו מעצבים את ההתנהגות של אחרים כלפינו, דן חלוץ. כאשר יש אהבה, אחווה, ראות ושלום אמיתיים בין איש לאשתו, אפילו יעשו טעות בחינוך, זה לא יזיק לילדים כלל, הרב שלום ארוש. המתנה הגדולה הראשונה שאנו יכולים להעניק לזולת היא להיות לו לדוגמה טובה, כריסטופר מורלי. עיקר חינוך למידות טובות הוא על ידי עיצוב האישיות של המחנך, הרב שלמה אבינר. הגיע העת שמחנכים יבינו שאיך שהם מלמדים ומתנהגים עשוי להיות חשוב ממה שהם מלמדים, צ'ארלס סילברמן. אלו הערכים ששכבת אפיק מאמינה ומחנכת לפיהם. שיהיה לנו בהצלחה. תיכונים ונכשלים במבחנים נחים לארוחות שישי ההורים כבר כועסים מלא שכבה מלא בנות וקצת ממש בנים מי שיצחק על הבנים נפוצץ לו את הפנים הנה בן אפיק מקום ראשון מובטח יום שישי הגיע, הפעולה כבר מוכנה רק חניך אחד אליי מגיע, מסדר שבטי מפתיע גדוד אפיק גדוד השנה, איך הלך כל השבוע בשבט? איתי! בא לך לרקוד? דווקא נראה לי שבא לך בוא! למה מה תעשה לי? למה מה תעשה לי? למה מה תעשה לי? מה תעשה לי? מה תעשה לי? נכנס לשבט משתף ברעות, מתכנן פעולה, רוצה למות, עולה על חקים, מסתם שכבר, מגיעים חניכים, מאושר עד הגב, מנסה להתחנף למרכז, עובר המרכז הפחות שווה, עובר המרכז הפחות שווה, עובר המרכז הפחות שווה, רואה חבר, חבר שכבר, דופק חיבור, ונשיקה רגע, ממה בונים מבנים? מה הולך פה?
מה הולך פה? מה הולך פה? סנדה. אותם עכשיו קופצים שכבת אפיק אימפריה משפחה אחת גדולה אדום צהוב בנשמה השיר הזה עוד לא נגמר חכו בואו עוד שנייה שכבת אפיק! והנה שכבת אילון! שלום שכבת אילון! הם כמעט הכי גדולים והם מאוד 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 טובים! אנחנו רוצים להזמין את שכבת אילון! אבא, תקריא לי סיפור. טוב, בני. היו הייתה פעם שכבה אחת. נוחלס! תקסו! לא עברה חצי שנה, וכבר אין זמן לנשום. הפסטי הוקדם, ממילא עכשיו, ואין מה לעשות. אז השכבה התאמצה, ויתרנו על ללמוד. ההורים קצת כעסו. טוב, לא קצת, מאוד. תלמד, תעבוד, תשכיל, רקדה עם הצופים. מתי תבינו צופים זה הכל?
שכבת אפיק, אז מים כבר שישיסטים. קודם צריך להגיע לפעולות. קורס גולן, עוד גוש של בנות, שלא יהיו פה צעקות. שכבת אלמוג נשארה חצי שנה, טבלת יאוש בהכנה, ואנחנו השכבה המובילה את השבט מרימה. לנצח נשאר שכבת אילות, אהבה, משפחה, זאת אימפריה, לכל מקום אלך, עמוד למענך, לעולם אשאר רק איתך מתבקשים לשבת על הכיסאות ולהחזיק חזק חזק. Because it's gonna blow your mind. Time to go if you don't dig techno. Where's my pasty halo? לילה טוב. Drop the bass. Tu tu tuk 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 bu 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 bu. Da da Jesus, da. Bo, nikmar. אז ככה, אנחנו ממש שיר אחד לפני האחרון. זה השיר האחרון, זה היה שיר אחד לפני האחרון, זה מתוחכם פה, נבין את זה בתכף. אז ככה, אין מה להגיד, הרמה עלתה, וואו, משמעותי. קבלו בעצם אותנו. קבלו אותנו. קבלו את שכבת אלמוג! לפני שנים רבות, בתוך יער גדול, הסתובב לו ילד קטן, אבוד ומבולבל, בשם אלמוגלי. איך הוא הגיע ומאין הוא בא, זה כבר סיפור אחר לגמרי. החלק המעניין באמת, זה מה שקרה אחרי. מה זה? איפה אני? מה זה המקום הזה? מה קורה כאן? מי אתה ילד? מה אתה עושה פה? זה
סליחה, הלכתי לאיבוד. מי אתה? מה קורה פה? אתה ביער שלי. פה? אני המלך. סליחה, לא התכוונתי להפריע, אבל אני לא מבין. איזה יער? איזה מלך? אני הוא מלך השמיניסטים. שמיניסטים? מה זה? רגע, רגע, רגע. אתה רוצה להגיד לי שאתה לא יודע מה זה שמיניסטים? מה זה? מה זה אומר? להיות שמיניסט זה להיות הכל. זה המקום הכי טוב בעולם. וגם אני יכול להיות שמיניסט? שמע, להיות שמיניסט זה לא כזה פשוט. אני רוצה להיות שמיניסט, אני רוצה! יש כמה שלבים שאתה צריך לעבור בשביל להיות שמיניסט. מה, יש גם שלבים? ילד, אם אתה רוצה להיות שמיניסט, אתה חייב להיות מוכן. נו, אני מוכן, אני מוכן, מבטיח! שבת! זה השלב הראשון, השישיסט. אוקיי, זה לא נראה קשה בכלל, זה הכל? נראה לך, זה רק השלב הראשון. השלב הבא, זה השביעיסטים. גם זה לא נראה כזה מסובך. זה הכל, עברתי כבר? רק אתה מספיק שפיץ וכמובן מתנסה, אתה תהיה שמיניסט. אני טוב, נו, אני מבטיח שאני טוב. כן, יש גם חמשושים, אבל הם לא בדיוק מעניינים. אני יכול להיות כבר שמיניסט? כן, כן, אלמוג לי. בוא אחריי, אסביר לך הכל. כשהייתי כאן חניך, רציתי רק להיות הדבר הזה שנקרא שמיניסט, שאומר לי מה לעשות. מפה לשם עברו שנים, החלפתי עניבות, מצאתי משפחה וגם כמה אהבות. מה? אני לא מבין. זה לא כזה קשה, יום יבוא ותהיה פה שמיניסט. סדר את הסנדות, תרים קצת את האף, תרים גם את השבט, תעשה פה משהו מטורף, תוציא לשכבה מיליון דברים, ואת השורש אל תשכח בחיים. מצד שני בלהיות שמיניסט יש כמה חסרונות. תגיד לאמא להתראות, ניפגש בארוחות, תיפרד מכל החברים, עזוב את השטויות, למי אכפת מלימודים, נשלים כבר בגרויות, בשישי תבוא לשבת לבלות, יום יבוא ואהיה בו שמיני. בוא ונספר לך איך נראה השבט. יש לנו שישה גדודים ושכבה בוגרת, יש בנות צורכות בכל מקום, ואל תבכו עוד פעם בנות אילון. עזבנו את הבית כבר מזמן, גרים בשבט. עזבו את זה שבכלל מריח שם כמו רפת, נושים פתאום נופלים מהתקרה, גנבנו להפיק את הפרסה. סליחה לכל אילון על החולדה, רק תזכרו הכל באהבה. Na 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 na
אז שמעתי כל מה שהולך פה, אבל זה באמת מספיק כדי להישאר? תראה, אלמוג לי, לא שמעת כלום. בדלת זה קרה, הגענו אז לשבת בפעם הראשונה. בזין נשאר אחד, אלוהים ישמור מי היה זר השגד. בטט היו פוגרומים, ומאז נשארנו מתעשים. שכבת אלמוג מעל כולכם, חכו חכו לשיבוצכם. אם השבט מתמוטט זה אשמתכם. שנת שישיות מזמן עברה, עדיין מרגישים כמו משפחה גדולה. בשביעיות עשינו היסטוריה, שכבת אילור ניצחה רק בתיאוריה. ועכשיו אנחנו כאן, מבטיחים פה גלידה לכולם. שכבת אלמוג מעל כולכם, חכו חכו לשיבוצכם. אם השבט מתמוטט זה אשמתכם. אז עברנו כאן תשע שנים, תשע שנים. זה נשמע פרידה, אבל אנחנו לא עוזבים. הקמנו משפחה וחברים מהחיים. אלמוג אומרים תודה לכל החניכים, שחבן וגם הורים, שהייתם כאן בכל הרגעים. קצת לא נסבלים ושוב שכבת בנים, אבל עזבו הכל, לנצח נשאר אלמוג. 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 אז אתה מבין אלמוג לי, להיות שמיניסט זה משהו מיוחד. זה להיות חלק ממשהו גדול, זה להיות משפחה. אז אני מבין שאחרי הכל זה היה שווה את זה. זה היה שווה הכל.